יש ספר אור החוכמה שחיבר אותו הגאון הרב אורי מדובינסקי. הוא אומר שמי שמחשב בדין מושך על עצמו דין, ומי שמחשב בחסד מושך על עצמו חסד. אני מציע לך, אתה לא מותח דינים ולא חושב דינים, חושב רק רחמים, ובעזרת השם מהיום יהיה רחמים וחוזק וכוח ובריאות ואריכות ימים ושנים ובשורות טובות וכל הישועות והשפעות הטובות.